סבא ידיד, מה שלומך? ברוך השם. בסדר, מרגיש טוב? טוב מאוד. יופי. כן. אותי מעניין שאלה לשאול אותך, בקשר לפרויקט למפעל החיים שלך, שנקרא יד לאחים. כן. אחרי כמעט 30 שנה שבנית אותו ב10 אצבעותיך, מאיזשהו מבנה מט ליפול ישן ומלוכלך, בנית שם אימפריה. שבור הכל, היה גג שבור, הכל קירות שחור, הכל צבע אדום ירוק. כן, אני זוכר, אבל היום אני אומר, בנית שם אימפריה, ברוך השם, כן. של בית כנסת, עזרת נשים, מטבח, בית מדרש, שיעורים, מניינים כל הזמן. ואחרי 30 שנה שאתה ניהלת את זה, העברת את זה לרב דוד לוי להמשך ניהול. בשמחה. איך היום אתה מרגיש אחרי שהשתחררת מזה? איך אני מרגיש? כן. יש לי סיפוק כל יום מחדש. כל יום אני נהנה לראות את המקום הזה, ב10 אצבעות האלה. אומרת לי, מרים אומרת לי, קח מזרון תשן שמה, בשביל מה באת? עד 10 בלילה אני נשאר שמה עם האנשים. עם האנשים. כן, אבל היום מה אתה חשבת שאני אתמודד לבד בבית עם הילדים האלה, עושים לי מוות. תבוא, תעשה סדר קצת, תטפל בהם. תעזור לי, תקלע את הבנים. אני אקלע את הבנות. תעזור לי. בוא, אני לא יכולה, או לבשל, או לחפש, זה עשה פיפי, זה תחליף לו. כן, אבל השאלה שלי היום, אחרי ש... היום אתה כבר לא מנהל את יד לכם, לא מתעסק עם הבית כנסת, עם הכספים, עם זה. שחררת, אבל היום אתה הולך להתפלל שם, איך אתה מרגיש? אני מרגיש מצוין, אני מרגיש שכולם אוהבים אותי, כולם באים לנשק לי את היד, את הראש שלי, כולם, אבא, גם הרב דוד, גם בעצמו הוא בא מנשק אותי. כולם באים, כולם מבוגרים שמתפללו לי הרבה שנים, לא יוצאים מבית כנסת עד שלא יבואו. וזה לא חסר לך ההתנהלות, ההתעסקות עם הציבור, כי כל הזמן היית מתעסק עם הציבור, מביא, דואג, מגיש. עכשיו, טוב לי שאני לא מנהל, לא לשמוע את זה, שזה ככה וזה ככה וזה. ועד היום אנשים שלפני 20 שנה התפללו ירושלמים ומכל הארץ, כולם באים, הנה בעל הבית, אומר לי. אמרתי לו, אני כבר לא בעל הבית, אני פנסיה, אני בית אבות. אז אתה שחררת את הכל ואתה עכשיו הולך להיות אחד המתפללים. בדיוק. אבל זה עושה לך נחת לראות את כל האימפריה הזו שבנית שם? בטח. אבל לפני זה אני בניתי את חלקת יואב. לפני זה. כן, זה לפני 30 שנה. אני מדבר עכשיו על יד לאחים, שזה גולת הכותרת. כן? היום היה הרב דרור אצלנו. כן? להתפלל. הרב קירשטיין היה. כן. כמה מתפללים היום עכשיו בין הזמנים שמגיעים אליכם? היום היו 130. 130? למה? 130 אנשים באו להתפלל. למה? כמה מניינים היו שם? 4 מניינים. בבית כנסת, אחרי שגמרנו, עוד מניין. קודם בבית מדרש, 2 מניינים. בחוץ, עוד מניין. היו 180 אנשים, אני ראיתי. כל האנשים שמעו ומכירים את יד לאחים, של יד בנימין. הם באים אליי. שר כוח. אנחנו באנו לפני 15 שנה, אתה היית אחראי, אמרתי לו, מספיק, אני פנסיה. אתה צודק, יפה. אני לא מסתער שעזבתי. לא, זה מתאים לך גם לגיל, נאחל לך בעזרת השם בריאות. תודה, אמרתי, מה שאני עכשיו שמח, שנתתי בידיים טובות. הרב דוד וגם יהושע דואג אפילו למנורה שרופה, הוא מתקן. יפה מאוד, הכל.
כל הכבוד. ניקיון, הכל. אז מסרת את זה לאנשים שראויים לזה ואתה ממש, רגוע לגמרי. ממש אני רגוע. יופי, אני אני שמח. בא כמו מלך יושב. טוב. תאמין לי, כולם באים, אף אחד לא עובר ולא לבוא אליי. טוב, סבדי, נאחל לך בריאות בעזרת השם, שתמשיך ליהנות בבית הכנסת. אבא תברך אותי, כולם עומדים בתור. באים שאני אברך אותם. יישר כוח, יאללה, ביי ביי.